שלום אברהם. שלום אלכסנדר, שלום כל, כל הצופים. אז אנחנו מציינים 80 שנה למלחמת העולם השנייה, איך אתה בעצם מתגלגל לצבא האדום? אני התגייסתי לצבא האדום ב-1943 בגיל 17 וחצי. התגייסתי, הייתי באוזבקיסטן, שם נפטר האבא שלי אחרי שהיה פצוע במלחמה. והייתי עם האימא שלי, אבל רציתי ללכת למלחמה. נולדתי ברומניה, ולא כל אלה שילידי שיל... יל... רומניה לקחו לצבא האדום, אבל ב-43' כבר היה הרשימה שאלה שבאו מבישרבי, ממולדובה, ילידי רומניה, אפשר ללכת לצבא. ובגיל 17 וחצי, באוקטומבר 1943, התגייסתי לצבא אדום. איך היה בכלל להיות יהודי בצבא האדום? התגייסתי בשביל לנקום, נקימה. אנחנו כבר, אבא נפטר, אחרי היה פצוע. הבן שלי נפל במלחמה. הקרובים שלי היו בגטו, אני ידעתי שהם גטו אסירים. הרבה נהרגו, היה קשה מאוד לחיות, לא היה אוכל, לא היה שתייה, לא היה בית, הייתי בודדים, וכל החשק שלנו לנקום. חוץ מזה, אנחנו פחדנו שאם חס וחלילה הגרמנים יצליחו להגיע עד למקום איפה אנחנו נמצאים, גם יהרגו אותנו. וכמה היה חשוב לך בתור יהודי להילחם בשורות הצבא? מיד באסטוניה לקחו אותי למודיעין והייתי ביחידות של צנחנים, הייתי יהודי אחד, יד איתךי היו אוקראינים, רוסים היה אחד, ניבייב מורדווין מבלרוסיה, והיינו כמו משפחה אחת. כבר אחרי המלחמה, כשהיינו בהונגריה, היינו בעוד מקומות אחרות, ‫כבר התחלנו להרגיש עד שאנחנו יודעים. מדוע שבינינו היו קצינים שלא נתנו להם ללכת ללמוד ‫והלאה, והלאה, והלאה. כבר הרגשנו את האנטישמיות. אבל במלחמה חס וחלילה. אני לא יודע מה אחרים, אני מדבר על המצב שלי. אתה בארץ כבר 30 שנה בישראל, כמה גאה אתה כשאתה אומר שאתה היית לוחם בצבא האדום? אני הייתי גאה של לוחם מדוע שאני עשיתי הרבה, אני אומר עוד פעם, אני ידעתי משפט אחד תהרוג את האויב, אם לא, אם לא הוא יהרוג אותך. אני בפולין כבר הייתי אלה שחזרו מבתי ריכוזים, אני כבר ידעתי מה שקורה, מה שקרה בגדול והייתי מלא אומץ לנקום. זה היה, יש מכתבים, עד היום אצלי יש מכתבים שכתבתי לאימא. אני השנה קראתי מכתב אחד לכבוד רמטכ"ל, היה פגישה איתו בראשון למאי, ואני קראתי לו מכתב. אני קורא, אני מנקם על שם של אבא שלי שנפל, על הבית שנשרף, על חבריי שנפלו במלחמה. על קרובים שהרגו אותם בגטו. זאת אומרת, אני ידעתי מה שאני עושה, ואני הייתי גאה שאני בין מיליון וחצי יהודים שהשתתפו בצבאות שונות במלחמת העולם השנייה נגד הנאצים. אני פונה לעם ישראל, לצעירים, אל תשכחו את זה. מיליון וחצי יהודים נחמו נגד הנאצים. מברית המעצות במלחמה השתתפו חצי מיליון. מהם נפלו 217, 40 אחוז. 97 אלף איש היו פצועים קשה. מאלה שנשארו 200 אלף. 47 אלף עלו ארצה עם המשפחות שלהם. אנחנו גאים שאנחנו חלק בלתי נפרד מהניצחון. עמנו צריך להיות גאה שאנחנו לא קורבן רק, אנחנו גיבורי מלחמת העולם השנייה שהצלחנו לנקום ולהצליח על גרמניה הנאצית. אברהם אנחנו מאחלים לך בריאות ואריכות ימים, תודה רבה שדיברת איתנו תודה. אני מאחל לכולכם בריאות והצלחה ולעמנו שקט וזה שנכדיי הם קצינים בצבא, הם כבר הסתדרו, אנחנו הצלחנו בעלייה, אני גאה שאני תושב ישראל ואזרח רחובת. אני יקיר העיר וגם זה בשבילי מאוד מאוד גאווה. אני הדלקתי את המשואה ב-2010. אני גאה שאני באתי הביתה, והבית קיבל אותי בכבוד. תודה אברהם.